מה קורה? מעולה. כל טוב? כן, לאן את נוסעת? למסעד, יש מצב לטרמפ? ברור, טרמפ. רק one way, אה? כן, one way, רק one way למסעד. אז אנחנו יושבים פה. כן. בא לך לשיר? כן. קרפול קריוקי? קרפול קריוקי! וואו! למסעד, באמסטל. החיוך שערה הייתה הנה חלפה לה, ופניי שוב רכות כפני הים. עם האור נוסיף ללכת עליי, עוד הדרך רבה, המסע עדיין לא דה. לא קלה היא, לא קלה דרכנו, ועינייך לפעמים קונוגות, עוד שדות פורחים יש לפנינו, עוד ערים גבוהים וצונני פסגות. היי, לא קלה היא, לא קלה דרכנו, ועינייך לפעמים קונוגות, עוד שדות פורחים יש לפנינו, עוד ערים גבוהים כצונני פסגות. לא קלה היא,